ואנחנו, גבירותיי ורבותיי, אנחנו אל כוכב שזורח בשמי הבידור שלנו כל כך הרבה שנים, ועכשיו הוא מופיע תופעה אסטרונומית, שביט 2000, ציפי שביט! אהלן, אהלן, ציפי. שלום. שלום לכולם וערב טוב. זה קטן איך שאתם מקבלים אותה, זה קטן. אני הייתי במופע הזה, היה בבית החייל, מוצא שבת. יאו! קטן, קטן. את יודעת מה שהפתיע אותי באמת? זה לא ש... הקהל קיבל אותך טוב, אבל לא זה כבר שנים, רק רואים אותך צוחקים, שואלים אותך מה השעה, אז זה, okay. זה שהקהל שלך, מה זה כל המגזרים? זאת אומרת, צעירים כמו כאן אצלנו, מבוגרים כמו כאן אצלנו, הכי הפתיע אותי זה לראות במוצאי שבת, לא דתיים דתיים, אנשים על סף החרדים, באו זוגות, את יודעת, כמעט, אני לא אמרתי שהם באים בכלל למופעים חילונים כאלה, וצוחקים הדתיים האלה, החרדים אצלך במופע. שמע, הדבר הזה שאפשר להופיע גם וגם וגם לילדים וגם לנוער וגם חיילים וגם דתיים, מה יותר יפה מזה? לא, ופתאום לא לשעתיים, כולם אותו דבר, אין ריבים, אין ויכוחים, אין כללות, לא, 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 אין לא. חילוקי דעות, כולם לא. בלצחוק. אני ישבתי שם למעלה בסט של... באושר גדול. ישבתי ליד האנשים מהצוות הטכני שלך, כי היה מלא, אז לא היה איפה לשבת, אז שמו שם כיסא, אז על כיסא בר כזה ראיתי בצד, הם כנראה ביקשו כרטיס בצד, זוג מה שאנחנו קוראים שחור. הוא ישב, והם צחקו, כולל הקטע שאת עושה על הזאת שהולכת לקברי צדיקים, איך מה שמה? אליזה. כן, בבקשה, כן. אליזה, קוראים לה אליזה, על שם סבא שלה שהיה אליז. והיא הולכת איתי לרב אולטרסאונד, לדבר איתו שיעזור לה להיכנס להיריון. שמה היא לא עשתה? וחלוף בעלה, בשביל להיכנס להיריון. וחלוף, איזה בן אדם עצבני, והיא ליב אותה, ושהתחתנו לקח אותה לכותל. שתלמד לדבר לקיר. ופגע בה, והיא הולכת אל הרב, הרב אומר לה, את צריכה להשתתח על קברות הצדיקים. היא ככה נסעה לצפת, ומצאה איזה צדיק, ובקיצור, השתתחנו, צפללנו, צפללנו, שתתחנו, שתתחנו, צפללנו, צפללנו, שתתחנו, והתעוררתי בבוקר לבדי, וכבר היה לי איחור של שבועיים, וחזרתי הביתה מעוברת. לא, מה שהם עושים פה הם גם עשו לך שם באולם. אני רק, כשירדת לקהל בתור המשתתחת, הצדיקה המשתתחת, אז אני אמרתי, המזל של הזוג הזה, שהם יושבים למעלה, בצד, כי אם היית מגיעה אליהם, הם היו מאוד מבוכים. את יורדת לקהל, את מברכת אותם, ואנשים קופצים עלייך, ועוד רגע את גם תהיה איזה אבורנטגן. לא אבורנטגן. ממש שמחה ואוהבת. ומברכת את כולם, מביאים לך אנשים את הבעיות בסוף. מברכת אותם מטבע היותי ברכנית ושמחה במה שיש. יאללה, תברכי אותי, הברכנית לסוף העונה, איזה ברכה. סוף העונה מניקה, שהייתה לך עכשיו, עכשיו איזה שנה זאת הייתה? הרביעית, רביעית כבר ברביעית. שזאת איזה שנת תשס. תשס, כן. עכשיו שיש שנת תשוס. שיהיה שנת תשוס, שיהיה לך טוב, שתתחתן, שיהיה לך ילדים, שיהיה לך הצלחה. היי לה לה לה, היי לה, היי לה, היי לה לה לה. תחלה תשס, תחל תשוס. שביט 2000, ויהיה שביט 2001, ומה שנקרא ציפי מילניום. אמן, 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 אמן. נכנסת כוכב לשם ציפי. נכנסתי כוכב כי חשבתי איך לקרוא לזה, אתה יודע, שיהיה גם כוכב וגם 2000 וגם את השם משפחה שלי, וככה הגענו לשביט 2000. עכשיו, אם הייתי עושה את זה לפני 10 שנים, הייתי קוראת לזה הדובה הגדולה. אבל עכשיו... לא, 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 נכון. אבל עכשיו... זה נכון שאת רזית, את נראית נהדר. פה יושב נוער, חיילים שהם לא זוכרים אותך, אבל לפני שהיית שביט היית אסטרואיד. אז... הייתי... כמה, כמה, כמה רזית? בגדול, עליתי וירדתי איזה 400 קילו. אפשר להגיד שזה...
ובהחלט, וזה לא קל, ובשביל לראות כמו שאני נראית עכשיו. את נראית נהדר. תודה רבה. לא, את נראית נהדר. הרבה התעמלות, הרבה אופניים. הייתי נוסעת בהתחלה על אופניים, והאופניים היו נכנסות לי בחריץ שלהם, והיו רואים רק את ה... רק את הפדלים, אבל עכשיו הרבה הרבה יותר טוב, וזהו. לא, פה חיילים מפחדים שמי שיצחק יצטרך לשמור אחרון. ציפי, כמה ירדת באמת מהשיא לאיך שאת היום? 100. לא נכון. את היית כמעט 100 יותר מעכשיו. מה פתאום? לא. איזה 20, 20. יותר. 20 בגדול, 20. זוכר אותי בצבא? וואי, וואי, וואי. אני זוכר שבצבא, כשהשתחררתם מהצבא, קיבלת רשות לעבוד, אני זוכר. את זוכרת את הצלם ניצ'ו ליאון, זכרו לברכה? בטח. את יודעת, היום 3 חודשים למותו. וכמה שבועות לפני שהוא מת? ממש כמה שבועות. היה לנו איזה דיבור במקרה, ואמר, מני, הכנתי לך מתנה, והוא הביא לי בשבת הביתה קלטת של כל הדברים שהוא עשה לפני הרבה שנים. והוא אמר לי, תשים לב, זה היה... 4 שבועות לפני שהוא מת. הוא אמר לי, תשים לב, יש שם קטע, הייתה חיילת, ציפי שביט, היא קיבלה רשות לעשות איתנו סרט. תראה. עם דובי גל. ניצ'ו ליאון צילם ואילן אלדד ביים. מזל שגרם אחד אנרגיה לא הפסדת. עכשיו, את חוגגת מה שנקרא יובל לנחיתת האסטרואיד ההוא, ואמרת השביט הזה, ואת חוגגת עוד יובל, 25 שנה לנישואים. יאללה, אמן, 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 טפו, טפו, טפו. 25 שנות נישואים. יש איזה מתכון להצלחה? זה לא דבר קל, 25 שנה להיות נשוי, יש פה כמה אנשים שנראים לי שהם חיילים בכלל לא יודעים על מה אני מדברת, אבל אתם יודעים, וזה לא קל, יש ימים יפים, יש ימים של ג'יפה, אני חושבת שצריך בהחלט להשקיע בזה הרבה מאמץ, הרבה עניין, לא לדבר, לא לדבר הרבה, עם בעל לא לדבר הרבה, לא לבלבל לו את המוח, בטח לא בספורט, בכלל כל התקשורת אחרי 25 שנה, מה נשמע? איך היה בעבודה? מה, תשתה, תאכל? ובאמת לא לדבר הרבה, לא בספורט, לא על דיאטה. דיאטה זה דבר שהכי מעצבן גברים, ואני יודעת את זה מניסיון. ואני באה לבעלי ואני אומרת, תראה איזה יופי רזיתי, אני בשומרי משקל, הרופא בדק אותי ואמר שאני נראית נהדר. מה הוא אומר לי? הוא אומר לי, ולתחת שלך הוא לא אמר כלום? אמרתי לו, לא מתיק עליך, לא דיברנו. זאת אומרת, באמת צריך, תודה. צריך בהחלט, בהחלט. עכשיו. רוצה לדבר רגע בבית לכל מי שנשוי ומי שהנישואים חשובים לו. להשקיע בנישואים. בנות, אל תרדו עליו, אל תדברו איתו, אל תקשקשו סתם. אל תשלחו אותו, למשל, לקנות לכם את התחבושות ההיגייניות. הוא לא מבין, המבחר הוא עצום, עם כנפיים, בלי כנפיים, always, all days, ליום, ללילה, עם החוט, עם הזה, עם האוויר מעוברר, עם החיצים, כמה אוויר צריך שם. מה זה דירה בבת ים? זה תחבושת, מה זה לא? אז בי! אל תשלחי אותו, את אומרת לו כנפונים, הוא הולך לקצב. הוא לא מבין מה את רוצה, יש עכשיו כזה עם פסי הצמדה שזה לא יזוז. חברה שלי שמה את זה הפוך, כואב לי שאני מדברת, לא משנה. לא, לא, לך אין את זה, אז אל תסתכל ככה. ובכלל, אין, בסוף הוא הולך, מביא או במיני לפי הגודל שלו. אז עזבו אותו, עזבו, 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 עזבו. סליחה, אני בקומה לגמרי, הוא לא ידבר איתי אחרי זה. אבל יש גם דברים טובים, יש סקס טוב, לא? יש דברים טובים, יש סקס. אני רוצה להגיד דבר שאולי ידהים את הנשים בבית. סקס זה גם לזוגות נשואים. אני יודעת שאתם בהלם? הנה,
לא יכול להיות. כן, כן. אז את רוצה לפנק אותו, אתם עושים פעם יום כיף. אתם עושים פעם יחד אמבטיה. שבי פעם את על הצד של הפקק. תשקי, תשקי מאמץ ואנרגיה ומחשבה. עכשיו, אל תחכי למשחק מקדים, אין דבר כזה. 45 דקות זה בסיפורים, בסרטים. אצלו שתי דקות וכבר נדמה לו שהשעון כבר, הוא אומר, מה יכול להיות? זה לא יכול להיות. אל תגידי לו לא. אל תגידי לו לא. תגידי לו למה לא. ועד הלילה כבר תמצאי תירוץ למה לא. למה אני מתכוונת? עכשיו אני מדברת באמת לכל הזוגות הנשואים. קודם כל אני רוצה להגיד, אני יודעת שזה טיפה דיכאון. עד כמה את מסתכלת עליו בבוקר, כל העניין של השיער עם הסופלה הזה, זה לא נעים. ואת אומרת לפעמים, רגע, זה נכון שהתחתנתי מתוך בדידות, אבל יכול להיות שהייתי כל כך בודדה, ואת אומרת להשקיע. ומה אני מתכוונת, כמה זה קשה. בוקר, כן? למשל יום ראשון. שבית הכי בלגן, יום ראשון. ברדק והילדים, ואני עומד וליד הכיור והעיתונים, והמנגל שלפני יום, והגדול, הבן הגדול בא אליי, אומר לי, אמא, תחתמי לי על המבחן. אני אומרת, הנה, אני אחתום לך פה ליד התאריך, אומר לי, זה הציון 21. זה מעליב, זה משפיל. אני אומרת לו, למה אתה לא חותם לבד כמו שעושה לויזה, לישראכרט? הוא אומר לי, אני לא יכול. המורה אמרה שהיא רוצה לראות אותך בתשע. אני אומרת לו, איך? איך בתשע? איפה יש לי זמן? יד אחת אני הורס את הסנדוויצ'ים, יד אחת אני ממיקרו, רגל אחת אני בטלפון, הרגל השנייה אני עושה את הטוסטר. איפה נעלם הבעל? אין. הבעל שלי נכנס, הקטנצ'יק שוכב לי פה, אמא, אמא, אמבולנס. ואז, בעלי נכנס אל המטבח ככה, זה הזמן שלהם בבוקר. תסרוק את הזאת, של אמנואל הלפרין. ניגש, מצמיד אותי אל הכיור, ובקול הכי סקסי שיש לו אומר לי, היי, אומר לי, הלילה. איך את אומרת, מה קרה? איזה לילה? What's the harmonation? מה קרה? ואיזה לילה? מה? הוא אומר הלילה, לוקח את התיק ג'יימס בונד ויוצא מהבית. ואני מתחילה, אין, אני הולכת למספרה, הלילה הזה יושב לי על הראש, הולכת למספרה, גם מוס, גם ג'ל, גם פן, הלילה, מבשלת, שוטפת, עולה, מנקה, מסדרת, הלילה, ילדים צועקים, הלילה, אני הולכת, אין לי כוח, אין לי זמן, לילדים חוזרים לארוחת צהריים, אני נותנת לאכול, הם לא אוהבים ציפש, אני נותן להם צני של בונזו, הראש מפוצץ, לוקחת שני אופטה, גיל שני אופטה, לוקחת אותם, מחזירה, הולכת, מביאה, שיעורי בית, מביאה להם ארוחת ערב, בעלי חוזר, אני רואה שהוא כבר לא יוותר, הוא כבר מתקלח ונכנס למיטה שופוני אנס. ערום, רק עם הביפר, שיט. אני מסתכלת עצמי בראי, הדבר הכי כחול שיש לי עכשיו ברוז זה הברידים ברגליים שלי. הוא אוהב אותי עם ריח של בית ביתית רכה כזאת, אני משפריצה לעצמי קצת אג'קס, אני נכנסת למיטה. אנחנו מתחילים! טוב לי, טוב לו, נגריה! לא אבישי, פה, פה הם נרדמים לך עם הזה. לא אבישי, מה זה היה? 4 שניות יותר קצר מיטה בשם. היית אומר לי שאתה מתכוון לכזה דבר מהיר, קטן. היינו עושים את זה בבוקר, בקי, הורים לילדים, עם הכלים, מין מנגל כזה, ולא הייתי סוחבת את זה כל היום על הרעי! ציפורה, בשם כל הגברים הנשואים, אני אומר לך, בכלל לא נעלבנו. תודה לאל. זה לא עלינו. זה לא עלינו. עכשיו אני הולך לעשות ניסוי כימי. אני הולך לחבר אנרגיה של שתי פיצצות בידור. דבר כזה עוד לא עשו אפילו בדימונה, ונונו אמר לי, אל תנסה. פעם אחרונה שניסו את זה, התמוטטה המרפסת של גולדה. גבירותיי ורבותיי, אבל את יודעת מי הולך להביא? מי? לא, הלך האולפן, מה שאת עשית פה, אם תעשו את זה ביחד, פשוט לא אכפת לי, חופש, הלך האולפן. את כבר הופעת איתו פעם ביחד. מי? בציפי ללא הפסקה שעשית כאן, בתוכנית, בערוץ הזה הייתה לך תוכנית, שקראו לה ציפי ללא הפסקה, תוכנית אדירה. אני הסתכלתי עליה, זה לא יומן, זה כמעט כבר 10 שנים, וזה כאילו עשו אתמול. נכון, ועדיין, אמת. והופיע שם איתך מישהו, אגב,
אני גיליתי שזו אותה מפיקה. המפיקה שלך אז, זו המפיקה שלי היום. דינה קהנוביץ'. דינה קהנוביץ'. נכון. אז את יודעת מה? תני לי דקה מההופעה שלך. אני רוצה לנצל את התוכנית הזאת לפני החופשה, ולומר תודה רבה לצוות הנפלא שלנו, ששנה שלמה הוביל אותנו כאן יותר משנה. 40 וכמה תוכניות למפיקה דינה קהנוביץ', גבירותיי ורבותיי. מה אני בלעדיה? לרכז המערכת יוסי קורנווייץ, רבותיי. שמעת בראש מערכת מופלאה שהביאה כאלה תחקירים ששכנעה אנשים דברים שהם אפילו לא ידעו על עצמם שהם כאלה. ואנשים קיבלו הפתעות והתחתנו איתם ויצאו החוצה. לבמאים שלנו, גבירותיי ורבותיי, לאלי ריבנבך ולגיקי אריכה. וללהקה שלנו, שבמשך כל השנה הייתה כאן על הבמה, להקת בזה, מאיר ישראל ולהקת בזה. ואותה הדינה קהנוביץ' שאז הפיקה אותך, ביחד ביחד, עושה את זה היום לחוד לחוד איתי, זה היה, את לא יודעת לי, תגיד. נו, הוא היה אדריאן. ספי ריבלין. רבותיי, אבל בואו נראה איך שיחקתם אז ביחד. אדריאן בקיוסק של ציפי. יודעת מה, תקחי ביצה מבולבלת, זה הכי מתאים לך. אתה יודע מה, תיקח את המלפפון חמוד, זה מתאים לך. לא, אתה יודע מה החלטתי עכשיו? אני רוצה בעצם שנדוויץ' עם גבינה. איזה גבינה, צהובה או לבנה? אין לך איזה צבע אחר? תראי מותק, לא אמרו שאת עוברת בית ספר. ספי, ריבלי! מזל. מזל, מזל, מזל שהורדת אותה בזמן. ואגב, זה פעם ראשונה שמישהו הרים מישהי אצלי בשידור חי. מזל שהורדת אותה, כי היא ממהרת, יש לה עוד הופעה היום. כן. לאן את נוסעת? הנוסעת להופעה. אז תיסעי בשלום. ושתגיעי בשלום, אל תסומר מדי. אני רוצה עוד רגע להיות איתו, שתי דקות. בבקשה, אבל אם את מאחרת לא... אין, שנפגשנו, אין כמוהו בעולם. יום שישי, יום שישי, אנחנו נפגשים עוד פעם. איפה? אני בא לראות אותך בתיאטרון הצפון. לא, באמת אתה בא? כן, כן. יו. תגיד לי אם ביום שישי גם באים דתיים להופעות שלה. בתיאטרון הצפון. כן, בתיאטרון הצפון. יום שישי. חרדים מהאזור. היא שם ביום שישי, מי שקרוב לצפון. היא בתיאטרון הצפון, כן. הוא משקיע בהצגה שלה כנראה. ספי, אני שמח שתפסנו אותך בארץ. הבן אדם הזה, פשוט הוא לא בן אדם, הוא לוויין. בין הצילומים של הסדרה ספי, שתתחיל בעונה הבאה איזו שנה. אני רוצה לבשר לך משהו. אתה זוכר שלפני יומיים, שיחקה מכבי תל אביב. כן. מה הייתה התוצאה? הפסידה. 3-1 הפסידה. כן. היה לך איזה אושר קטן. לרגע. לרגע. ובכן, היום הפועל תל אביב הפסידה 3-1. אז אנחנו חברים. בבקשה. נעים מאוד. גם לי. אנחנו חברים. לא ראיתי את היד פתאום, אני... זה בסדר. עד עכשיו, מכיוון שאנחנו חברים... כן. אז... שגן! בבקשה. בהפסקה הקטנה שלך של הצילומים, הספקת להיות, דיברתי איתך לפני שבוע, אמרת אני טס לאן? הייתי בטורקיה. אמרת אני אחזור, תנדבר. חזרת, אמרת לי אני טס, לאן? הייתי בירדן. כן. מה זה מצחיק? לא, אתה פשוט בן אדם, אתה לוויין. כן, אבל בטורקיה, אני חזרתי מטורקיה, ואני באמת רוצה בהזדמנות הזאת לבקש איזו עזרה. מה? אני הבאתי את זה מהמלון, אני הבאתי את ה... ואני מחפש סבוניה בצבע הזה, ואם עכשיו מישהו נוסע, אז לטורקיה, הכתובת של המלון אני אמסור, הכתובת של המלון אצלנו, ושיביאו לי את הסבוניה באותו צבע אם אפשר. אתם תזהו את הסבוניה על יד עין ברז. בכלל, אתה יודע, הישראלים יש להם שם לא טוב, לא רק במלונות, גם במוזיאונים. אתה יודע שיש תערוכות של הישראלים שמים חבל. חבל. אז אני אספר לך שאני הייתי בלובר בפריז. כן.
הייתי גם בלובר במקומות אחרים, אבל במקרה הזה הייתי בפריז, ושם היה כיסא... לא, את נורמלית על ידו, את יודעת. הכיסא של... את ראיתי אותך בסרט קודם, בקטע שראיתי קודם, זה דבר מהמם. מה, הגודל? את לא יודע איך נכנסת למסך, זה היה... טוב. משהו. נכנסתי וחיברו הבעל חמה. לא, בגלל זה נשאר מקום רק לדוביגל. נכון. הייתה בלוברה, לא זוכר באיזו מדינה. באותה מדינה שהלכו. בלוברה. בפריז. בפריז, וראיתי את הכיסא של נפוליאון. ומעל הכיסא של נפוליאון היה כתוב בארבע שפות. היה כתוב באנגלית, הכיסא של נפוליאון בצרפתית, הכיסא של נפוליאון בספרדית, הכיסא של נפוליאון בעברית כתוב לא לגעת. ממש לא כתוב. צבי. מתנה קטנה, אני יודע שאת ממהרת, אבל תשארי עוד לקטע הזה, טוב? תשארי, בבקשה. בבקשה. בערב שבת התמכונה צפון, ההופעה היום כפרה. אני... תיאטרון הצפון, כן? אני שמתי... תיאטרון... בלובר, תיאטרון הצפון. בלובר, בלובר. אני שמתי לב שאתה באופן אובססיבי, מאז שהיא נשואה, אתה מתעסק בישראלי הנוסע. אני עשיתי לך לקט מיוחד של הופעותיו של ספי בטלוויזיה הישראלית, וקראתי לו, מאז ימי ניקוי ראש עד לספי של היום. זה יפה. בוא תסתכל. ספי המסתופף. השבענו חגיגית, אתם לא תפחידונו, אפילו 100,000 יעלה טיול. מסחי עד כפריסין, נטוס על גב תיארות, נצוף על חביות, אבל נהיה בחול. אנחנו נטייר. זה? גם זה קשור. הסדין? קשרו את הסדין! את הסבוניה מהפועלת! אבא, זה קשור! תיקח למורה. תדביקו את המורה! אני כל הזמן אמרתי לכם, אין טעם להגיע למלון שהיינו בו בשנה שעברה. המלון הזה, לא נותי לקראת כלום. גנבים! מה אתה רוצה? רינדס, bring me the champagne, the shampoo, the champignon. כל הזמן רק זה... איפה ציפי? ציפי הייתה חייבת לזוז. היא הייתה חייבת לזוז. את אומרת את זה בצורה דרמטית כמעט. חייבת, חייבת. כן. אתה יודע, את יצר הנדודים שלך, אתה, וזה אני מכיר אותו, כי אני בזמנו עוד הספקתי לראיין אותו, היה לך דוד רב חובל. כן, היה לי דוד רב חובל, ובכלל אתה רואה שאם הישראלים מאוד צריכים להיזהר בחוץ לארץ, מכל מיני דברים, והוא באמת נסע יום אחד, הוא היה רב חובל, ונסע מלונדון למנצ'סטר ברכבת. נסע ברכבת עם הקצין הראשון של האונייה, ומולם הוא יושבת בלונדינית יפהפייה. אז הוא אומר לבחור שלידו, הוא אומר לו, אוח, הייתי מבלה איתה את הלילה. אז הבלונדינית אומרת לו, סלם. הדוד שלי נהיה שטוקי. 4 שעות לא הוציא הגה. כשהגיעו למנצ'סטר, הוא יורד מהרכבת ואומר לה, אני נורא מצטער, אני לא ידעתי, אני מבקש ממך סליחה, אני באמת לא התכוונתי. אז היא אומרת לו, no Hebrew, only shalom. דבר אחד אני בטוח. שאת התוכנית הזאת שלך, ספי, כן. שאתה חזרת לצלם אותה, כן. קודם כל היא הדבר הגדול ביותר שעשית בשנתיים האחרונות. זה לא בדיוק מדויק. למה? זה היה תוכנית, כי הדבר הגדול ביותר שעשיתי בשנתיים האחרונות זאת נועה נכדתי. או, מזל טוב. כן, תודה רבה. זה הדבר הגדול. אני רוצה לדבר על האנגליה הזאת, שלא יודעת עברית. כן. גם אותה אני מכיר, אני פעם ראיינתי אותה. אז היא אמרה שבקרוב תראה את התוכנית שלך, כי אתה מתחיל, אתה ענף ייצור. כן, כן, כן. התוכנית נרכשה וכנראה היא תהיה באירופה ומעבר ליתר הגבולות, כן. ספי, אני גאה שיש לי חבר יצואן. תודה. רבותיי, שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. ומתוך הסדרה ספי, בחרנו כל הקטעים מצחיקים, אבל זה ואת אחד הקטעים הכי מצחיקים ששודרו, וזה בו אתה, איך נאמר, נווד, הומלס כזה? הומלס ומנסה לקנות רכב. רכב, ספורט, מה זה כן. מפואר? רבותיי, זה מתחיל בטוב, וזה נגמר במה זה ספי סמטוחה, תראו ותחזיקו את הבטן.
זה הכפתור הזה, כן. לא, זה הכפתור של הגג, של הגג. של הגג, זה מכניס ליד של אותו אדם, של הכפתור. תפתח לו את הכפתור של הגג. תפתח לו את הגג, את הגג. סוויץ' קאט, שתפתח לו... לא, את הווישן. תביאו את הסבוניה לספי, תצאו לחופש לאולימפיאדה, אנחנו נחזור אליכם בעוד כמה שבועות שיהיה כבר שעון חורף, הלוואי ויהיה גשם שישטוף אותנו מכל השנה שעברה. שנה טובה לכולכם, תודה רבה לכם ממני ממני.